Kol ma shu pasak
Και εγώ από σε κάτι όταν οδότσι με σαν πράγμα της πράγμας, οδότσι με σαν το σφαιρή. Αλλά δεν πάω από τον τύπο Σεμ Ισραήλ. Ισραήλ είναι ο κόμμα και σε μιλό Ισραήλ Ισραήλ. Σε χάει πω λιφνέει καρόβ λεσβά μοτσαλά. Και η ζημία της πράγης χώρα πρέπει να Νολάτ במאלגו, במאלגו, שבגרמנית קראו לה מריבורג, סיימים שמלווה מריבורג על מורבורג, וכיהן כאן כרב של העיר ושל הכנסת הזה למעלה מ-20 שנה. גם רב מסינגון ומסתדש בפרסיה. כאן הוא כתב ספרים, טופר בסופינגן, שאנחנו עד עצם היום הזה, שותים בצמאון רב את דבריו שעברו לאותיות בסביבה. פסקי הלכותיו מלאי חוכמה סופטומי שהגיעו מהרחובות האלה. וכמעט אין רב יהודי בעולם. לזכור על ימין ניכור נובני ורבי נעבודו של סבטו. כשאתה אומר לו, כי נמודו, אני מצטט את התרומות הדשא, הגדרה לכפריו. סתירה מפינגו, סרט של תרומת הדשא, אותו ימי קינגה כאילו אני פיסת שואל. ואין רב שלא ידע על מי מדובר. לזכור על ימין רבי נעבודו של סבטו, כי נמודו גבוה. הוא היה כמו ראש העיר שלכם. קיבץ את כולם יחד, שמאל וימין, ספרדים ואשכנזים, ספרדים ואשכנזים, וכולם קיבלו את ספרדים. אתם יכולים להיות גאים שאתם עושים ברחוב לספרדים על אותם אבנים שהוא דרך. כי אכן הוא היה אדם מיוחד. אני מודה לעירייה. Zahvaljujem se mjesni općini. Se da koji bi tako neki sad zed. Da su uzeli to sinagogo. Lem rota, ca ota me fatoča, jula je.